מלחמה, אולשטיין שנפתח ממש מול GDB והמנצח. אני ממש חושב שה-GDB מנצח. אני לא אשקר שכשאכלתי באולשטיין, או שעשו לי על זה אוברייפ, אבל זה לא היה כזה טוב. אני חושב שעשו לי על זה אוברייפ. מאחוריי פה יש אימפריה, GDB. וואי. הטענה זה שהם מכרו ב-65 מיליון שקלים. אני שואל, המבורגר שווה כל כך הרבה כסף? וזה בכלל הרי קצב מיפו. אפילו ניב גלבוע עושה להם גלייז, אחי. מה? צ'אט, ה-GDB עד כדי כך טוב, ואני מפספס שלא אכלתי בו אף פעם. אז המתחרה הכי גדול שלו, חינאווי, פתח מעבר לכביש, גם המבורגר. לשם אני הולך, לא לפה, פה כבר הייתי. בואו, לחינאווי. חינאווי. הולשטיין. זה לא יאומן שהסלאמס הזה של הרכבת הקלה נמשך ונמשך, ולא רואים את הסוף. תראו את רחוב קפלן, איזה גועל נפש. מגעיל שם. צ'אט, כשהיינו במסיבת המבורגרים של עומר ביג, עברתי שם בלייב, היה כזה מגעיל, אחי. איך אנשים גרים שם? שלום. שמעתי שהמתחרים החליטו לפתוח מול המתחרים מקום. מעניין כמה הוא יביא להם, אתם יודעים, כי... לא יודע, אני ממש... אני מתחרט על זה שלא... יש להם... אני מגבגם. יש להם לחם גם עם כזה שחור, אני אראה עוד מעט, יש להם גם לחם עם כזה שחור, ולא אכלתי אותו, עומר הזמין לי משהו אחר, אחי. אני לא יודע, זה היה לא כזה טעים. זה היה מיד פיצוצים. מה איתך, ליבק? אני לא יודע מי מתחרה של מי. לא יודע, חינאווי זה חינאווי. כמה זמן פתוח פה? הלשטיין. פה שנה. שנה? כן. טוב, אז מה אני אוכל? יש תפריט במסע. יאללה, במסע. בוא! אז ככה, התפריט פה, לשבת. כמובן אוקיי. לשבת. מה אתה מזיין את השכל? למה הוא צריך להזמין לך? איזה פוץ ליף גלבוע! צ'אט, ליטרלי הזמנה במסך, והוא גורם למנהל לבוא וללחוץ בשבילו. תראו איך הוא עומד, כמו פוץ שמן. סתם, בצחוק. שאם זה יעלה ליוטיוב הוא לא יצפה ואז יתבע אותי. מועדון אין. לא אוהב מועדונים. הבנתי. קלאסי, צ'יזבורגר, אולשטיין. אולשטיין. מה, זה גם עשית עם שחור למעלה? שחור למעלה. טיפת שום שחור. אבל זה גם אחרים פחות עושים, זכויות. אה? כולם עושים. כולם עושים? כולם עושים. אוקיי. צ'יז, אותו צ'יז בטיבול שונה. יש את האחד שזה קציצות יותר קטנות, שזה מגיע גם כפול. כפול, גם מפלצת. מי שרוצה 3. זה בכללי. באוכל. זה בכללי. בוא אז נראה, תראה. איך אני שונא מקומות עם מסך כזה גדול, זה מרגיש זול במסעדות מהירות. זהו, אבל שתדע לא יודע, אין לי בעיה עם זה. גם ביפן זה היה ככה, ביפן כל מקום, גם אם זה היה מסעדה איכותית, היה מסך. זה היה נוח פיצוצים, אחי, פשוט הבעיה פה שזה גדול. וכל המקומות של האוכל מהיר גם עושים ככה, בגלל זה מרגיש. כי זה פשוט תמיד אותו מסך, אחי. קרס לשו הלייב, אז הגעתי לפה, תישאר פה, כאן מדהים. בוא, נראה לי יהיה מעניין. זה נטו בגלל הצורה של הבשר המסך. זה אותו בשר כולם, נכון? כן. זה לא משנה. אם היית מתיישב במסעדה והיה לך פשוט מולך מסך ככה, כבר לא היית מרגיש שזה מזון מהיר. פשוט יש וייב, זה מרגיש כאילו אתה בקניון. אז בוא ניקח את אולשטיין. כן, את המגדל הזה. כן. אז זה ייראה זהו, יפה ככה. כשאני הייתי אצל עומר הוא לא הזמנתי את זה, הזמנתי את זה. אני מה זה מתבאס, אז פעם לא טעמתי את זה. זה ייראה כמו בתמונה. מידיום בסדר, כמו בתמונה. שדר זה בסדר. לא רוצה שינויים, לא צריך עין, ניקח צ'יפס. בוא נראה אם זה יראה באמת כמו בתמונה, אחי, זה נראה טוב. לבחור שתייה. מים מינרלים מוגזים יש לך? לא, סודה. סודה. אוי, מינרלים מוגזים! סתום את הפה! צ'אט, אני צפיתי בניב גלבוע כשהייתי בכיתה ז', הייתי צופה בו תוך כדי שאני אוכל וזה, ומאז אני לא צופה בו, לא יודע, הוא פוץ, לא כיף, אחי, נודר עומר ביג פי 100 עליו. יאללה. אוקיי, מה עוד יש? הוספה. יש ראשונות, יש כנפיים. בוא ניקח אני ממש אוהב נגץ. כנפיים. אולי תיקח כנפיים במקום נגד, לא? עדיף. ניקח גם כנפיים, אנחנו בודקים אותך פה, מה? אוקיי. כנפיים הייתי ממליץ לך על החמאת בוטנים. לא... אני ממש אוהב כנפיים עם חמת בוטנים, צ'אט, אני ממש אוהב. אם יש, בדרך כלל, כואב על הקלוריות כי אני בחיתוב, אבל בדרך כלל אם יש ואני יכול להרשות לעצמי, אני אוכל כנפיים עם חמת בוטנים. זה אחד הטעימים. לא,
לא, דווקא לא בא לי חמת בוטנים. סלט עלים ירוקים טוב. צריך איזה סלט אחד, מה? סלט עלים ירוקים אם אני אוכל סלט אז אני בריא, למה כל השמנים חושבים ככה? גם עומר ביג חושב שאם הוא אוכל סלט אז הוא בריא, זה לא עובד ככה. טוב. יאללה, מספיק. איך שלא מגיעים, סיכום הזמנה. חייב סלט. נו, מה אתה פילוח. דפוק? מה, כל זה יש פה? אבל זה לא שלכם, לא מכירים פה. אז נוותר ברשותך. רגע, הנה, אחי, זה לא נראה... צ'אט, זה נראה כמו בתמונה לדעתכם? צ'אט, זה נראה כמו בתמונה? וואלה, נראה טעים, אבל גם הכנפיים, תסתכלו על הכנפיים. הם לא מכירים פה. אז נוותר ברשותך. רגע. הכנפיים נראות בן זונה, הנגץ נראה... הנגץ גם נראה טוב, הכנפיים נראות מטורפות, צ'אט. כאילו ג'וסיות, אני מת על כנפיים, אני ממש אוהב כנפיים. ההמבורגר נראה בסדר מינוס. וואי, כמה הזמנתי. אוי ואבוי, אוי ואבוי. צ'אט, אתם יודעים שהצלם של ליב גלבוע זה אבא של חבר שלי מהבית ספר, והוא סיפר שפעם אחת גנבו לו את הציוד מהאוטו. אני לא יודע מה קרה עם זה, כן, זה סיפור בלי פואנטה, אבל סתם שתדעו שהוא הצלם שלו. טוב, מה שמצחיק, כשככה נראה בדיוק ההמבורגר של המתחרה מעבר. לא יודע, לכביש. אבל... ככה הוא נראה, GBD, הם הראשונים ששמו את הריבוע השחור בארץ. לא נראה לי שהם המציאו את זה, כן? צ'אט, אבל כשראינו את ההמבורגר של ה-GDB בסרטון של עומר ביג, הוא היה נראה הרבה יותר טוב, אני לא יודע להסביר את זה. נכון? ההמבורגר נראה פחות טוב. הנגץ נראה כמו הנגצים הקפואים האלה שאתה קונה. אני לא בא לעשות להם אייט, אבל... נגץ קפוא, צ'אט, אתם מכירים את זה? נגץ קפוא שאתה קונה ושם... הנה אחי, זה נראה כמו כאלה. זה נראה כמו... נודר אחד לאחד אותו נגץ באמא שלי, מה זה הדבר הזה? וואלה יופי. אבל זה אחד לאחד שלהם. לא, של ה-GDB נראה קצת יותר טוב. אני לא יודע, משהו בו נראה יותר עסיסי. בגבינה. הם יודעים לפרוס את הגבינה, עומר ביג אמר את זה בסרטון הקודם. המבורגר שאהבנו, עשיתי עליו ביקורת גם בבית, בבידוד שהייתי, שעשיתי הזמנות, וגם צילמתי ל-i24 שם שהתחילו למכור סטייקים בעמידה. פה הוא לא מוכר סטייקים. אבל נתחיל עם ההמבורגר, לא? נראה בסדר, כאילו... לא יודע, צ'אט, משהו... נכון, זה לא משתלב בעיניים. זה לא נראה... זה לא משתלב בעיניים, אחי. זה לא נראה... לא יודע, לא נתפס לי. יש פה רעש בלתי נסבל, תקשיבו, תעלת בלאומליך של תל אביבי פה, לא רואה שעובדים, אבל צופרים כל הזמן, צועקים, ושומעים רוורס של איזה טרקטור. טוב, לא יודע, אני אשטוף, ננקה ידיים. קיצור, סיוט לשבת כאן. אני מרחם על כל העסקים פה, פלא, אני לא מבין איך הוא פתח פה, אני תכף אשאל אותו, מי פותח בשנה הזאת פה מקום? איי, תל אביב, צ'אט. תראו. איי, רגע, אין לי סכו"ם, אין לי כלום? איפה הסכו"ם בפנים? מה קורה פה? פשוט אין ביס! איזה פוץ. טוב, נראה יפה ואסתטי, ביס הולך להיות קשה. מי פותח, אמרת לפני שנה, במקום הכי נורא בתל אביב עם כל העבודות? מה, קיבלת בחינם? לא. אין שכר דירה? אנחנו מסתכלים קדימה. יש פה נשימה ארוכה. ברור. אותו נגמר. עוד 10 שנים, 20 שנה. פחות. תגיד, אתה מאמין להם? אם זה היה תלוי בי, לא היה עתיד קדימה בתל אביב. שנה הבאה, בום! ככה אחי, הירושימה נגסקי, תל אביב נמחקת, בונים שם חוות סוסים אחי. אם זה היה תלוי בי. אבל מה נעשה אחי? מרכז תל אביב. המקום הזה ככה כבר 5 שנים. כן, אבל זה הסוף. כן? באתי יחסית בסוף. אתה בטוח? כן, אני ככה מה בונים שם? אתה יודע, אני הולך עם האמונה. מה הרטבים פה? זה חמאת בוטנים צ'ילי וזה ברבקיו. זה ככה טעים עם הנגץ. יופי, תודה רבה. תיאבון. מה שכן, הבעלים נחמד ממש, כשדיברנו איתו בלייב, היה נחמד ממש. הוא נהניתי ממש בלייב הזה, כאילו זה אחלה של מקום. המבורגר בסדר, לא יותר מזה. הגבינה שלהם הייתה ממש טעימה, אני באמת שהוא ידבר עליה. הגבינת צ'דר שלהם הייתה הגבינה הכי טעימה שאי פעם טעמתי. כאילו בפער. הם פטישים. טוב, אז תבוא לפה בערב, זה בטוח.
על כמה שהוא הולך לדרג אותם ולהתלונן שהיה רעש ולהוריד על זה 7 נקודות, הוא כאילו לא הולך להתייחס לטעם בכלל, הוא יגיד, אתה צריך להזמין במסך ולהגיש את זה לעצמך, ואין סכו"ם, ויש רעש, אז 3 מתוך 10. מה הזיון שכל, אחי? למה, אני שונא את זה בו, הוא מציק. ואז הם לא עובדים כמובן. הנה עומר ביגבל הרחל עליו, עומר ביגבל הוציא את כל ודרד. עומר ביגבל הוציא את העצבים. ביקשתי מידיום. אני ממש לא אוהב אותו, עומר, אמרתי מקודם, אני מעדיף אותך עליו בפער, אחי. הוא כזה, הוא פוץ, ולא יודע, אחי, הוא כזה... בכללי, מאז שהוא העלה פוסט, אני לא יודע אם אני יכול להגיד את זה, כי אולי זה יעלה ליוטיוב, אבל בכללי כשהוא העלה, מאז שאמרו לי שהוא העלה פוסט, שהוא היה ערום בבריכה, אכלתי פלאפה, אני לא יכול לצפות בו יותר, לא יודע, זה מגעיל אותי. איך אתה בטעות מעלה פוסט כזה לאינסטגרם? וואי, רק הדמיון הזה אני רוצה להצמיע על הסרטון. עם הכנפיים, אבל נגיע לזה. הוא כבר אומר לך שהבשר ממש טעים. למה בטעות? טוב, עלים ירוקים וחמוציות. באמת, אני חושב שאנשים שהולכים להמבורגריה ומזמינים סלט, זה האנשים הכי מפגרים בעולם. כאילו הם חושבים שאם הם אכלו סלט, אז זה אומר שהם הפכו את הארוחה לבריאה. הסלט זה לא פקטור לבריאות, באמת. איך ניב גלבוע אמר, אני חייב לאכול סלט. א', כל הסלט נראה מחריד, זה בזבוז של כסף, וזה לא יהפוך את הארוחה שלך לבריאה. האולשטיין לימדו וסיפקו בשנה וחצי את הבשר ל-GDB, באמת? האולשטיין באמת עשו את זה כאילו... אני לא חושב שקראתי את זה נכון. האולשטיין לימדו וסיפקו את הבשר ל-GDB במשך שנה וחצי. מה הוא מבלבל את המוח? הם מאותו בשר גם ה-GDB מפרת הולשטיין? תראו את הסלט הזה! לא מעניין לו. מן הסתם שזה לא מעניין, זה אלים! אני מאוד מצטער, לא בא לי להתלכלך. אין את החוויית צפייה באוכל שלו, הוא פשוט... צ'אט, הוא הרגע חתך כנפיים. צ'אט, הוא הרגע חתך את הכנפיים שלו. אני יודע שזה נגד חוקי המקצוע, אבל אני אוכל ככה את הכנפיים. איזה גיי אתה! טוב, נבדוק את הצ'יפס. וואי וואי. מה הוא עשה להמבורגר? הוא פירק ממנו חתיכות! וואי וואי, יש דרמת המבורגרים בצ'אט. אחי, הוא זיין להמבורגר את הנשמה. וואי. וואי וואי. איזה טעים. טוב, אני יודע שזה חלק מהפאן שלכם, שאתם הולכים לאכול המבורגר. איזה זה פאן? כל התינופת המטפטפת, לא לי. לאף אחד לא קורה שההמבורגר מתפרק ככה, אתה פשוט אידיוט. זה כי אתה מנתח אותו. וואי, תראו גם איך הוא מחזיק את המבורגר ככה, כמו בן זונה. פיגוע קולינרי ואימא. אבל עושים פה כבקשתכם. וואי וואי. אין ספק, הבשר בסדר גמור, הוא טעים מאוד. אני מפריע החיקוי, גם באלכסון, אחד מול השני, גם בערך אותו תפריט, וגם סימן ההיכר. עומר, אתה חושב שזה באמת חיקוי בקטע עם הלחם שום? לא עם הלחם שום, כן, עם הלחם שהוא עם שום, אתה חושב שזה באמת חיקוי? או שזה קיים במלא מקומות? או שכולם פשוט מחכים אותם, ואז בגלל זה קיים במלא מקומות? או שיש אנשים שעשו את זה לפני ה-GDB? כי וואלה, זה נשמע קצת כמו חיקוי, אני לא אשקר, הם פתחו שנה אחריהם, חיבוע, אלכסונים. כולם מחכים את ה-GDB או שהיה מישהו שהגיע לפני ה-GDB? אני בעד יצירתיות, לא חיקוי. בסדר, סך הכל. מה אתה מזיין את השכל, טעים לך או לא? תסלחו לי שקינוח אני לא אקח פה. מה אומר? מה אני אומר? תראה בביקורת. אתה כבר יודע, לא? הוא אחד הנחמדים. אני יודע, אני פשוט רוצה לחכה עוד כמה ימים. כן. אוהבים את הערוץ לא, שימו ליסה במקום. אני לא מבין, אבל זה למה אני כבר לא אוהב את הסרטונים שלו. הוא פשוט אוכל, אתה צופה בו מתלונן וזהו.
הוא לא אומר מה דעתו על הבשר, על האוכל, על הביסים, הוא לא מראה ביסים טעימים, הוא פשוט אוכל כמו פוץ, הוא פוץ במהלך הסרטון, הוא פוץ בסוף הביקורת, וזהו, בזה הסרטון מסתיים, בזה שהוא פוץ. כאילו, מה זה הדבר הזה? שלי, בואו תראו לי לא רוצה להראות לך כן, אהבה. יושב פה לבד, זה מבאס. כי האוכל טעים. עצוב לי שאני יושב פה לבד, אבל זה המצב פה, למה שאנשים ישבו שיש את הברדק הזה פה? טוב, עוד שניצל אחד. זה לא בדיוק נאגץ, כי אני רגיל לנאגץ, גם אתם אני מניח. כן. בלי פירורי לחם, זה שניצלונים קטנים נקרא להם. זהו, בגלל זה אכלתי תסביך. כאילו, עוד קצת קלוריות. ניצול. אבל למה אתה אוכל עם מזלג? יש לך... אין לו את האחוותיות בסרטונים, צ'אט, נכון? הבן זונה אוכל עם מזלג! איך זה נראה? הרסתי את המקום. שדה קרב. טוב, אמנם שילמנו קודם, אבל בואו נעבור על הדברים. ההמבורגר שלי, כולל הצ'יפס, הוא 83 שקלים. זה מחיר סבבה לדעתי. זה המבורגר כולל צ'יפס 83 שקלים. זה 200 גרם המבורגר, יש לך תוספות. זה מחיר סביר נראה לי. לא מחיר שכואב לי, זה מחיר שאם טעים אני בסדר. הסלט הזה 38. שתבינו, כדי להרגיש בריא, הוא הזמין סלט ב-38 שקל. והוא אפילו לא אוכל אותו. פשוט כדי להרגיש בריא. מה? אני באמת מבין את עצמי למה לא ראיתי סרטונים שלו כבר איזה 7 שנים, אחי, באמת. 36 שקלים, וזה 50 שקלים. 206 שקלים. מה בריא בסלט? רק בזה שזה ירקות? אז חושבים, אני אוכל סלט, אני בריא. וואלה יופי, אחי. ובסלט יש אחר כך שמן ומיונז, וכאילו, נו באמת, אחי, אתה לא בריא בזה שאתה מזמין סלט, ניב גלבוע. לפעמים כשמעתיקים אחד לאחד זה מצליח. לפחות מבחינת הבשר והלחמניה נהניתי מהביס. אוקיי, יופי. הנגץ הרבה פחות, הם היו כאמור שניצל פשטני של ילדים, כך נגדיר זאת. אבל לחכות מקום כל כך מצליח שנמצא מעבר לפינה, כאשר לידכם יש רעש, המולה, אבק ועבודות. מה בונים שם בכלל? נראה לי הימור גדול מדי, לא נעים לשבת כאן. בינתיים, 6 במדד שלנו. מה אתה מזיין את השכל? אמרת שהם העתיקו וטעים, על מה הוא הוריד 4 נקודות אז?